יצחקי, תאמין לי, אני יושב וחושב רק על הפוליסה שלך. לא, אתה צוחק. אני צוחק. צילה, אתה חברת ביטוח. הלו? יצחקי, מה אמרת הייתה הבעיה שלך? 20-40% מדמי הביטוח שלך הולכים לכיסו של סוכן הביטוח. הוא מיותר. עשה ביטוח ישירות בחברה לביטוח ישיר וחסוך עד 20% בביטוח רכב ועד 40% בביטוח דירה. להצעת מחיר מיידית חייג 565-40-40. ביטוח ישיר שלום. חייג ישיר, קבל מחיר. חייג 565-40-40.